אבל כמו שאמרתי, רז, אני מתחילה איתך. שלום, שלום. זה בוער בנו. אתה עורך דין פעיל שהפך להיות כוכב טיק טוק בין לילה. נכון. איך הכל התחיל? ולמה? הכל התחיל מסרטונים שהעליתי לרשת, בהם אני מנגיש מידע משפטי לכלל הציבור, בתחומים של תעבורה, פלילי, דיני צבא. מהר מאוד זה התפשט להרבה מאוד אנשים במדינת ישראל. חייב להגיד שגם עזר להרבה מהם. ועל הדרך היו כאלה שביקרו, היו כאלה שפחות אהבו את הסרטונים, והיו כאלה שגם ניסו לבלום אותי בכל דרך אפשרית. אני לא כל כך מבינה למה. כאילו, סך הכל נשמע שזאת מטרה מאוד נעלה, להנגיש, כמו שאמרת, את החומר המשפטי לציבור. אז מה... מה כאב להם? למה? ולמה הלשכה התערבה בכלל? נכון, כעורך דין אני נמצא תחת המעטפת של לשכת עורכי הדין, והיו עורכי דין בלשכת עורכי הדין שפשוט הגישו נגדי תלונות וביקשו שאפסיק. מאיזו סיבה? מהסיבה הזו שתנועות הידיים שלי בסרטונים בעצם מבזות את מקצוע עריכת הדין ומהוות התנהגות שאיננה הולמת את עורך הדין, ופשוט ביקשו ממני להפסיק עם תנועות הידיים, ממש להגיש התחייבות בכתב, ואם אני לא אעשה זאת, התלונות ימשיכו להתנהל. וזו פגיעה אנושה בחופש הביטוי, בחופש היצירתיות. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, ובמדינה דמוקרטית, תחת משטר דמוקרטי, לא ייתכן דבר כזה. שהרי חופש הביטוי מהווה זכות בסיסית במשטר דמוקרטי. אוקיי, אז מה עשית בסוף? זה נשמע מפחיד, אתה יודע. בכל זאת אתה עורך דין, והלשכה, כמו שאמרת, היא הגוף שעוטף ומנחה אותנו. אז מה עשית? כל התלונות התחילו להתנהל לפני כחודשיים. זה מאוד מאוד טרי. בהתחלה חשבתי להפסיק עם הסרטונים, עם תנועות הידיים, כי אני עורך דין צעיר בתחילת דרכו. אבל בהמשך פנו אלי הרבה מאוד אנשים, אפילו עורכי דין, ואמרו לי להמשיך עם זה. ובסופו של יום החלטתי ללכת עם האמת שלי ולהיות נאמן לעצמי. וזה חלק ממני, ואני לא מרגיש שעשיתי משהו רע, ושאני צריך להתנצל בפני מישהו כזה או אחר, ולכן החלטתי להמשיך וללכת עם האמת שלי. ואני צריך לשאת בתוצאות ולשלם את המחירים. ואני בטוח שיהיו מחירים, אבל זה פשוט לא הגיוני שימנעו ממני את חופש הביטוי שלי ברשתות. תגיד, פנו לך אנשים, חוץ מעורכי דין שהתלוננו ומחו, פנו לך אנשים שזה באמת עזר להם? פנו אליי הרבה כאילו מאוד. כאילו, המידע שנתת, כי שוב, אתה באמת, אני צפיתי בכמה וכמה, וראיתי שאתה באמת מביא את המידע בצורה הכי פשוטה, הכי ברורה, וזה באמת יכול לעזור. פנו אליך אנשים שזה עזר להם? גם אני צפיתי בסרטונים האלה. בהתחלה זה קצת היה, אני אומר את האמת, זה היה קצת מוזר, אבל אז בעצם שראיתי את התוכן, וראיתי שיש תוכן, זה לא סתם איזשהו סרטון שבא מכלום. זה סרטון עם תוכן שבעצם בסופו של דבר מנגיש, כמו שהוא תיאר את זה, אני חושב שזה לגיטימי לחלוטין. אוקיי, אז אני חוזרת אליך רגע רז, ורק נסכם בזה. אנשים שפנו ואמרו שזה עזר להם, שזה באמת נתן להם ככה איזושהי חוויה, אולי גם מתקנת על עולם המשפט המפחיד? אני חייב לציין שלפני שהעליתי את הסרטונים לרשת, רובנו, אזרחי מדינת ישראל, לא ידעו באמת מה הזכויות שלהם בתחומים שבהם העליתי את הסרטונים. ואני בעצם, בכל סרטון שאני מעלה, אני קודם כל חושב על הצופה, אני חושב על האזרח, אני חושב על הנהג שפתאום נתקל בשוטר ולא יודע מה לעשות ומהם הזכויות שלו. אז באמת, בכל סרטון אני נטו חושב על הצופה, ואני מנגיש לו את הידע המשפטי הכי טוב עבורו. והרבה אנשים פנו אליי לאחר מכן ואמרו לי שבאמת עזרתי להם. שבאמת שיניתי אצלהם משהו, ומבחינתי זה הכל, להיות משמעותי עבור אנשים אחרים. והרבה אנשים אמרו לי שאסור לי להפסיק בשום פנים ואופן. את יודעת, שבאים אליך הרבה אנשים ומחזקים אותך ומחבקים אותך ואומרים לך שהם אוהבים אותך, את לא יכולה לאכזב אותם, ובטח שאת לא יכולה להפסיק עם מה שאת עושה. נשמע מדהים, ואני באמת חושבת שזה...
אוקיי, יש את המתנגדים ויש את הלשכה, אבל אני באמת חושבת שזה משהו שהוא נכון, כי אנחנו גם באים ממקום של לסייע לאנשים, זאת אומרת, בתור עורכי דין, זה המקצוע שלנו, אנחנו באים לסייע לאנשים ולהגן עליהם ולעזור להם, ואני חושבת שזה מדהים, מדהים. אז אני מאחלת לך קודם כל בהצלחה, ותודה רבה ששיתפת אותנו. תודה רבה לך. ואני אמשיך לצפות, אולי אני אלמד עוד כמה תחומים. תודה רבה. בהצלחה.